ערב טוב לכולם. אנחנו מגיעים עכשיו לסיום של השבועיים המופלאים שהיה לנו פה בארץ הקודש. פשוט לא יאומן כי יסופר מה שקרה פה בשבועיים האחרונים, כל ערב וערב. והנה, ראשון לציון זו הרצאה האחרונה במסע הזה שהגענו לכאן. ברוך השם, הייתה הצלחה מעל ומעבר, ועכשיו אנחנו מכאן ישר לשדה התעופה בעזרת השם. דיברנו בהרבה נושאים במשך השבוע על אמונה, ביטחון, דרך ארץ. דבר אחד עוד לא דיברנו, היה לפחות אני חושב אולי 14 הרצאות וכל אחת הייתה נושא אחר, לא חזרנו, השתדלנו לא לחזור, אבל יש נושא אחד שמישהו ביקש היום ונתן לי רעיון לדבר עליו, זה מצב התא המשפחתי בעולם היהודי בימים אלה. זה לא רק לרווקים או לנשואים, זה לכולם, למי שעדיין לא התחתן, למי שנמצא בשידוכים, למי שעוד לא הציעו לו כלום, למי שכבר נשוי, למי שגרוש. כמעט ואין אדם חוץ מילדים שהנושא הזה לא נוגע אליהם. כידוע לכם, העולם היהודי נמצא במשבר עמוק כשזה מגיע לתא המשפחתי. אם בדורות אחרים, אפילו בתקופות שאנשים לא היו שומרי מצוות, כלומר מה שנקרא חילונים, אחוז הגירושין יחסית היה קטן. לפני 40 שנה, 30 שנה, כמות הגירושין היה קטן מאוד. היום כמות הגירושין בעולם הכי חרדי, איפה מה שנקרא פנאטים, קיצונים, חרדים הדוקים, מה שנקרא חרדים האדוקים. רק סליחה כבודו, אנשים לא שומעות אותך, חבל. לא. אתה כבר נוסע, אז... תחילה, הורדת לי איזה 1,000 אבונות עכשיו. בסדר. אני אביא כסר. כן, בסדר גמור. אז מה שנקרא היום בעולמנו חרדים האדוקים, שמה יש כבר אחוז גירושין יותר גדול ממה שהיה אצל החילונים לפני 30-40 שנה. וזה, למי שמבין, זה אומר דרשני. משהו כאן השתבש. באמת בגדר השכל, כמו כל משימה בחיים שאדם מגיע אליה, הוא חייב להתכונן אל המשימה. אם אתה רוצה להיות חייל קומנדו, נגיד קומנדו ימי, אתה לא יכול פתאום לעלות על אונייה ולהצטרף לחיילים ולנסוע ללבנון שם ולאיזה מבצע חטיפה של איזה מחבל בכיר. אתה לא יכול, אתה לא מוכן למשימה. אתה צריך אימונים של חודשים, לפעמים שנים, צלילה, סיבולת, כושר גופני, יריות, כל מיני דברים. מה קורה במקרה כזה, איך מתנהגים במקרה כזה? מה חשבת? אתה עולה על המדים, שמה לך ציוד ואתה יוצא לקרב? זה לא עובד ככה. כל צבא מבין, חייל שמגיע, קודם כל תספורת, התאקלמות, קורסים, עד שמגיע למציאות שהוא מוכן למשימה. עכשיו בואו אני אגיד לכם שתדעו שכל המשימות שאתם מכירים בחיים, נגיד אתה רוצה להיות דוקטור, זה לא קל, הרבה שנים של מאמץ, עורך דין, ארכיטקט, בנאי של בתים, חייל קרב, טייס קרב, אני נותן לכם בכוונה דברים שמצריכים הרבה שנים של הכנה, לא ישבו הם כעין וכאפס לעומת המשימה של להיות בעל או להיות אישה ביחסי הנישואים. לא ישבו לקושי ולמורכבות
לחיות עם בן אדם אחד 50 שנה בין ארבע קירות, לדעת מה לעשות, איך להתנהג, מה זה פסיכולוגיה של אישה, איך מתנהגים איתה לפני הלידה, אחרי הלידה, בשעת קרב, שההורים שלה שם, כשהם לא שם, שיש ילדים, שהילד עושה כל מיני דברים, כל מיני המצאות שנכנסים לעולם, והיא רוצה להשתמש בהם, מה מותר, מה אסור, איך להגיב שהיא עושה דברים שהם לא בסדר, ענייני אוכל, בישולים, תשומת לב, מחמאות, חלוקת תפקידים, זה משימה, זה מלחמה שהיא מסובכת מעין כמוה. והסיבה שכמעט כל האנשים בדור הזה נכשלים במשימה הזאת, כי פשוט מאוד מעולם לא הכינו אותם לקרב. מעולם, זרקו אותם למים בלי ללמד אותם לשחות. זרקו אותם בלי ללמד אותם איך מתכוננים לחיי הנישואים. אחד שעומד להיות בעל, בחיים לא למד מה זה בעל. ואחת שעומדת להיות אישה, אשתו, אמא, בקרוב, אין לה שום מושג מה זה. כלום. שום ידע. והחלק החמור ביותר הוא שהבעל והאישה לעתיד לבוא אפילו אינם מודעים, הם בכלל לא מודעים לזה שצריך הכנה גדולה מאוד לתפקיד. אין להם בכלל שום קצה של הבנה. הם חושבים שלהתחתן זה כמו בעלי חיים. גידלו אותם כבעלי חיים, הם מתנהגים כבעלי חיים לפי אינסטינקטים, מה שבא בא, יש אוכל, מתקיפים, יש מסיבה, רוקדים, יש חוף ים, מתפשטים, יש מריבה, דוקרים, מה שבא ליד, ככה גידלו אותם. תלחם על שלך, קוראים לזה בשפה יפה. תתקיף, תעליב, תריב, תלשין, מכות, מאפיה, משטרה, אני אלמד אותם לקח. ואז האנשים האלה שהם כבר באים למערכת הנישואים שהם בכלל לא מבינים מה זה, הם מגיבים לפי אינסטינקטים. מריבה, מתחילים להעליב, מתחילים לפגוע אחד בשני. כבר שמעתי על מאות מאות מקרים, מאות, של אנשים שתוך פחות מחודש מרגע הנישואים כבר רוצים להתגרש. הם רק ארבע שבועות ביחד והאישה כבר מחביאה תכשיטים והוא כבר מעביר כסף לחשבון סודי. מתכוננים כבר איך הם הולכים להרוג אחד את השני בבית משפט, במיוחד אם היא כבר בהיריון, כן? זה מציאות היום בשטח. אני בכלל שואל שאלה, מבלי כמובן, אין לי שום כוונה לפגוע באף אדם, ואם מישהו חלילה הוא רגיש, מראש נתנצל בפניו. אבל אני בכלל שואל שאלה, אלה שקוראים לעצמם חילונים, משמע לא חיים על פי חוקי התורה, אפילו שיש ביניהם אנשים נחמדים, טובים ותמימים, ואנשים עם לב זהב, נכון, יש עם ישראל, זה לא, כן? בכל זאת, אני בכלל שואל שאלה, למה בדיוק הם מתחתנים? מה בדיוק מטרת הנישואים אצלם? הרי כל מה שיש להם בנישואים החילוניים, יש להם גם בלי להתחתן. להביא ילדים, אין להם בושה להביא בלי נישואים. זה כבר במודה היום. לחיות ביחד, הם חיים גם בלי נישואים. חבר וחברה עוברים לגור ביחד, אין שום בושה. אז רק צרות יהיה להם מהניסויים האלה. אין בזה יתרון אחד בשבילם. בואו נשים את הקלפים על השולחן. הרי רק צרות יהיה להם מהניסויים האלה. עכשיו שזה נהיה רשמי, צריך בתי משפט, צריך עורכי דין, צריך, אני יודע מה, עשרות אלפי שקלים לריב, להילחם, כל מיני דברים מסוימים שלא היה להם אלמלא הניסויים. חתונה גם עולה הון. חתונות שעושים היום, עשרות, אם לא, אני יודע מה, מאות אלפי שקלים. אז מה היה צריך את כל זה? אם הסטטיסטיקה מראה שאתה נופל מיד בתוך ה-70% שמתגרשים תוך זמן קצר,
אז למה לקחת סיכון להשקיע במשהו שהסיכוי להרוויח הוא רק 30%? זה השקעה טובה? האדם שמשקיע כסף ויש לו 70% סיכוי להפסיד את כל כספו, זה השקעה טובה? אתם מכירים מישהו בעולם באיזה מדינה כלשהי שיסכים לשים $1,000,000 על השקעה שאו שהוא ירוויח ב-30% סיכוי, אבל 70% סיכוי שהכסף יימחק? מכירים מישהו שישים שם כסף? מי ישים שם כסף? אחד שהוא שוטה, לא בר דעת. אז השאלה שלי לאותם אלה, שהרי הם לא יודעים מה זה ניסויים על פי חוקי היצרן, הם לא מבינים בכלל שיש יצרן. שימו לב כמה הבעיה היא שורשית. זה מתחיל בזה שהם בכלל לא מבינים מה זה ניסויים. זה ממשיך שהם בכלל לא יודעים מה זה איש ולא יודעים מה זה אישה. הם לא יודעים שיש הבדל תהומי אדיר בין גבר לאישה. בפסיכולוגיה, בצורת החשיבה, בצורת הדיבור, בצורת ההתקשרות. הם לא למדו את זה מעולם. אז הם לא מבינים מה עונים לאישה ומה אסור לעולם להגיד לה. אבל לגבר מצווה להגיד. אבל תגיד את זה לה, 30 שנה של איסורים יהיה לך בניסויים שלך. משפט אחד, למשל, תגידי, את לא שמה לב שאת משמינה כמו פרה? 30 שנה של סבל גזרת על עצמך באותה שנייה. היא איבדה את הביטחון שלה, היא כבר לא רוצה לעמוד לידך, היא לא רוצה להיות אינטימי איתך, כל הזמן מתחבט ממך, כל הזמן מציאה תירוצים, אתה מתחיל לחשוד שהיא בוגדת. מכלום, מזבוב נהיה פיל. אני אמרתי את המשפט הזה באמריקה, אף אחד לא שמע אותו שם, מזבוב, זה משפט ישראלי, מזבוב נהיה פיל. אז הרבה אמריקאים תפסו את המשפט, זה נכנס לקלאסיקה שם. מעניין מי המציא את זה, עושה מזבוב פיל. כל האמריקאים התלהבו מזה. אבל תכלס, משפט אחד שלכאורה בעיניו זה כלום, כי אם היא למשל הייתה אומרת לו, משה, אתה מרביץ יותר מדי אוכל, תראה הקרש שלך התעגלה. אז הוא ייפגע לחמש דקות, עוד שעה בכלל לא יזכור שזה קרה, נכון? נכון או לא? ישר הוא מסתער על הפיצה שהביאו. אבל היא, אוי לך מיום הדין, אוי לך מיום התוכחה. כבר היה לי מקרה כזה, בא אליי אחד, אומר לי, כבוד הרב, אני חושש שאשתי בוגדת בי. אמרתי לו, מה גרם לך לחשוש? יש לך הוכחות? אומר, לא. לא רק שאין לי הוכחות, אני בולש אחריה, בדקתי בכל מקום אפשרי, ולא מצאתי. אמרתי לו, אז למה אתה דואג? אומר, אני אגיד לך למה, תגיד לי אתה אם צריך לדאוג או לא. אומר, אנחנו התחתנו, 6 חודשים ראשונים זוג יונים. הרמוניה, יחסים, יחסי אישות, אהבה, אחווה ושלום ורעות. ופתאום היא קרה אליי כקרח. כל פעם שאני מתקרב אליה היא ממציאה, כואב לי הראש, אני לא מרגישה טוב, כואב לי, אני ככה ועכשיו בדיוק אכלתי, סיפורים, כל פעם ממציאה משהו חדש. וכבר זה לא אותו דבר, אומר לי. אז אמרתי לו, טוב, עכשיו אני סומך על החקירה שלך שהיא העלתה חרס, לא מצאת שום דבר. אז אם ככה, יש כנראה סיבה לזה. אמרתי לו, תגיד, אמרת במקרה לאשתך, השמנת? אומר, כן, מתי? בדיוק מהתקופה שהוא מתאר שהתחילו הבעיות. אמרתי לו, אתה לא הבנת שאתה עושה טעות חייך עכשיו? אומר לי, אבל היא באמת השמינה, מה? אמרתי לו, יש דברים להתמודד עם הבעיה. יש דרכים להתמודד עם הבעיה. הרסת לעצמך את הניסויים. מה, מה? אל תפחיד אותי. אמרתי לו, אם היית לומד מה זה פסיכולוגיה של אישה, היית מבין שיש טעויות שלא עושים אותן, כי ייקח 30 שנה לתקן. עכשיו גם אם היא תהיה דחליל, יותר רזה מיום הניסויים, ותגיד לה, וואו, איך רזית, איך את מקפידה על הצורה שלך ועל המראה, לא יעזור כבר, זה בתת מודע כבר צלקת. נגמר הסיפור. כמה שנים תצטרך להזיע לתקן את הנזק. אצל גבר אין את זה. הנה לך דוגמה מבורות שאדם לא יודע מה זה אישה.
אדם למשל, כמה גברים חילונים למדו בקורס מה זה אישה בהיריון? הרי אישה בהיריון זה לא אישה רגילה, זה הורמונים, זה דברים שמשתלטים לה על המוח. אישה שילדה, יש כאלה נכנסות לדיכאון אחרי לידה, אז איזה גבר מצ'ו חילוני מהחוף עולה הביתה ככה מבסוט ורואה את אשתו עצובה ומתקיף אותה, מס לי, מה זה תשעה באב כל הזמן? אז הוא עוד יותר מחמיר את הבעיה עד כדי כך שהוא יכול לגרום שהיא תרצח את התינוק שלו, מי שמכם קצת יודע מה זה, והיא לא יכניסו אותה למאסר. פסיכולוג יוכיח שזה אי שפיות זמנית, שהנפש שלה היא הייתה במדרגה שהיא לא שלטה במעשיה. כל הזמן זה קורה, תסתכלו, תבדקו בעולם מה זה דיכאון אחרי לידה. היא לא רוצה לצאת, לא רוצה לעבוד, לא רוצה לבשל, לא רוצה לאכול, לא רוצה לדבר, לא רוצה כלום. אז הנה לך דברים, שניים, שלוש דוגמאות שהם יכולים להיות חיים ומוות, ולא הכינו אף חילוני במדינה הזאת מאז קום המדינה שיש את הדברים האלה בכלל. בחיים לא הכינו אותם. גם לא הכינו אותם מה זה נאמנות, מה זה נקרא בגידה, מה זה יחסי נישואים, מה השם חושב עליך, איך ילמדו אותם על השם שהמורים שלהם או מצעירים שאין בורא לעולם, שהעולם נהיה מפיצוץ מקרי. אז מורה שאומר שאין בוס לעולם ילמד אותך מה הבוס אמר על יחסי הנישואים? הרי זה סתירה, אי אפשר כזה דבר, הוא מכחיש שיש בוס. בשביל מי אתה בא לדבר עכשיו? הרי רק אתמול לימדת בשיעור שאין אין קדוש ברוך הוא, אין בורא לעולם. מה עכשיו אתה מטיף לי על חיי הנישואים? מה השם אמר? זה סתירה, הם לא מרגישים שהם חיים בסתירה תאומית. מצד אחד הם כל הזמן צועקים אין, אין, לא מאמין, לא מאמין, עזוב אותך, לא רוצים. מצד שני, הם עושים דברים אך ורק בגלל שהבורא אמר. למשל, למה חילונים מתחתנים? מי אמר שזה דבר חיובי להתחתן? מאיפה העולם למד שצריכים להתחתן, שגבר מקדש אישה? שם לה טבעת על היד, נותן לה מסמך, כתובה, הסכם, חותם לה על כל מיני התחייבויות. מאיפה החילונים למדו את הטקס הזה? מאיפה? זה לא מלמדים באוניברסיטה, זה לא הגיע מאף בית מדרש של אף אפיקורס, זה לא בא לא מהיוונים ולא מהקומוניסטים ולא מאף אחד אחר. מאיפה זה בא? איפה למדנו בפעם הראשונה בהיסטוריה שיש בכלל כזה דבר שגבר קונה אישה בכסף? למה קוראים לו בעל? יש לזה שלוש סיבות. א', הוא נהיה בעל הבית שלה, קניתי אותה. כמה כסף? כמה שהיא רוצה. היא קובעת את המחיר. אם יש לה ענבה והאף שלה לא בשמיים והיא יודעת שבעלה הוא לא איזה עשיר, אז היא מסכימה אפילו בשביל טבעת. כמה עולה טבעת כבר? 100 שקלים. היא מסכימה. אבל אם יש לה גאווה והיא לא מסכימה, היא יכולה להגיד לו, אני לא מסכימה בטבעת שתקנה אותי, אני רוצה בית בסביון. מה זה בית בסביון? אני בן 22. אפילו שירותים בסביון אני לא יכול לקנות כרגע. תעשלה בלבד, אין לי כסף. שיהיה לך תחזור. אז היא לא יהיה חתונה, היא לא מסכימה להימחר ב-100 שקלים. היא רוצה 100 מיליון שקלים. זכותה. רק השאלה, כמה זמן ייקח עד שהיא תמצא את אותו אחד. אבל תכלס, היא קובעת את המחיר. אם היא אומרת לא מוכנה, נגמר הסיפור, אתה לא יכול לקפות עליה. אפילו הרב התחנן אליה, תשמעי רחל, תורידי קצת את רמת הציפיות. תתחשבי בו מסכן. סטודנט, מה עכשיו, מאיפה יביא לך באיזה סביות? כבוד הרב, זה הדרישה שלי. כל מוצר יש לו מחיר בעולם. אני מעריכה את עצמי ב-100 מיליון שקלים, לא רוצה טבעת מכסף. שיביא 100 מיליון, דבר. יש כאלה נשים דרך אגב. יש להם דרישות לפני החתונה, הן מגישות מכתב על ידי הדוד. הן לא באות בעצמם, יש להם אייג'נט, סוכן. הדוד מגיע, שלום אדון אברהם, אני הדוד של אשתך לעתיד, בוא נשב ונדון קצת ביזנס.
מה תיתן להם יהיה ילד אחד, מה תיתן להם יהיה שני ילדים, איזה מתנות אתה הולך לקנות לה ביום הנישואים. יש גם כאלה. תכלס, מה זה בעל מלשון בעל הבית? מה זה עוד שהוא אמור להיות הראשון שבועל אותה? אין לה רשות להיות עם מישהו אחר. בעל איך צריך להיות הראשון? היי, נגיד שלא ידעת, גידלו אותך כמו גויה, לא ידעת. עשית עבירות בגיל צעיר וחזרת בתשובה. לכאורה הנזק כבר נגרם, זהו. כבר יודעים שהייתי מישהו, אי אפשר להחביא את זה. הנזק נגרם. מזל גדול יש לנו, מזל גדול מאוד מאוד מאוד, שהקדוש ברוך הוא ברא לפני שהוא ברא את העולם, את המונח הזה שנקרא תשובה. כי התשובה זה דבר שהוא נגד השכל האנושי ונגד כל הסיכויים. שהאדם שעשה נזק שאי אפשר לתקן אותו מבחינה פיזית, רצחת מישהו, אי אפשר להחזיר אותו לחיים, נגמר. אבל אפשר לעשות תשובה ויחשב כאילו לא רצחת אותו. או אישה שזנתה מגיל צעיר, עשתה כל מיני מעשי זנות, וחזרה בתשובה נגיד גיל 20-21, התחזקה שנה שנתיים חזק מאוד בדת, מתחרטת, מתביישת, לא ידעתי, לא אמרו לי, ההורים שלי היו מתירנים, המורות בבית הספר עודדו את זה, מה ידעתי? כל היום אני רואה תוכניות של זנות בטלוויזיה, זימה, שתפו לי את המוח, מגיל צעיר חשבתי שזה הדרך, אדרבה, אנחנו מודרנים, מתירנים, לא פרימיטיביים חשוכים, כמו אלה עם הכובעים והכיסויים, הרי כל הזמן פמפמו לנו, גועל נפש שם, תיזהרו לא להיות כמותם, שם זה איראן ופה זה תל אביב, אז פמפמו לה את זה, אז מה היא יודעת מסכנה? כל היום מראים לה תמונות, כל מיני תוכניות של זבל בטלוויזיה, כל מיני יחסים אסורים, כל מיני סטיות, כל מיני סוטים, כל מיני חולי נפש, שהם נחשבים למנהיגי החברה, ומהם היא למדה מסכנה. שתפו לה את הכל. לפעמים אנשים באים אומרים, מה, הלכת להרצאה של הרב מזרחי? תיזהר לא להיות פנאט. הוא אלוף בשטיפות מוח, הוא שטוף לך את המוח, תיזהר. אז אחד בא אליי להתלונן. אומר, אבא שלי אומר שכל מה שאתה לימדת אותי זה הכל שטיפת מוח. עכשיו הוא מחפש שאני אענה לו תשובה, מה שהוא יגיד לאבא שלו. אמרתי לו, תגיד לאבא שלך שהוא 100% צודק. לא היה קל לשטוף את המוח שלך מכל הזבל והצועה שהוא הכניס שם 20 שנה. אבל ברוך השם הצלחנו. לאבא שלו נתקע ככה בפה פעור. מה, ככה הוא אמר לך? הוא אומר, כן, אבא, מה אתה הכנסת לי בתוך המוח? מה הכנסת לי? להיות מחלל שבת, להתנהג כמו גוי, להתלבש כמו בהמה, לדבר ולקלל כמו בהמה, שמת אותי בבית ספר שצריך גלאי מתכות שם. הסתובבת לידי כל החיים שלך, אתה ואמא חצי עירומים, בלי שום בושה, נתת לי לראות תוכניות באינטרנט ובטלוויזיה, שאפילו גויים מתביישים להראות לילדים שלהם. וסוף סוף בא הרב בחודש חודשיים שטף לי את כל הצועה שהכנסת לי בתוך הנשמה ובסוף יש לך עוד תלונות? למה הדבר דומה? אבא אחד שהציע לילד שלו הירואין, כך זה ירגיע אותך בני, כך ואחר כך הביא לו מזרקים והוא מטפל, איך אומרים? מכניס אותו עמוק ואז בא איזה אחד מומחה לגמילה לקח אותו תחת חסותו, טיפל בו, סגר אותו, הלך איתו מכות, הוציא אותו מזה. ועכשיו האבא מגיש נגדו תלונה בבית משפט. אומר, מי נתן לו רשות להציל את הבן שלי מהרואין? זה היה חלום חיי שהוא יהיה נרקומן. אתם צוחקים, אבל זה קורה כל שנייה פה בארץ. פעם היה כאן איזה פרופסור, אני לא יודע אם הוא דוחה עדיין או שהוא עדיין מנתח. פרופסור מפורסם בשם מילר. מילר, פרופסור חילוני, דוקטור. עשו איתו רעיון בעיתון. אני לא יכול לשכוח את זה, אני קראתי את הרעיון הזה לפני יותר מ-10 שנים. הבן שלו חזר בתשובה. והמילר הזה כל כך ממורמר, עורק את עצמו שהבן שלו שומר שבת, מניח תפילין, שם כיפה, ציצית, עורק את עצמו.
שואל אותו הכתב החילוני, פרופסור מילר, אתה לא חושב שאתה קצת יותר מדי קיצוני בתגובה שלך? אחרי הכל, הבן שלך כן מאושר בדת. אתה נשמע כאילו הבן שלך יידרדר לסמים קשים. אומר לו הפרופסור, הלוואי שהיה מדרדר לסמים קשים. אני מעדיף שידרדר לסמים הכי קשים שיש ולא יש, לא יהיה חרדי. שומעים? פרופסור מילר, והוא זה שצריך לנתח את ההורים שלנו אם הם לא מרגישים טוב, ואותנו שנהיה חס ושלום על שולחן הניתוחים, הידיים של האיש הנוראי הזה הם אלה שצריכים לנתח את המוח שלך או שלו או של ההיא. הבנתם באיזה ידיים אנחנו צריכים להיות? אחד שמאחל לבן שלו עדיף שתהיה מכור לזריקות הרואין מאשר תהיה בעל דרך ארץ, מכבד את ההורים, מברך שאתה אוכל, אוכל כשר, שומר שבת, בא לבית הכנסת להתפלל, להלל קצת את בורא עולם, תודה. זה עדיף בעיניו הסמים הקשים, שומעים? עם כל ההשלכות של זה, עד שימצאו אותו עם מנת יתר באיזה פארק, וכל הבושות שגם יהיה לו, שהבן של המנתח הזה הוא כזה נרקומן זרוק ברחובות, עדיף לו על שילך עם חליפה ועניבה ויבוא לבית הכנסת וישב עם עוד 300 צדיקים וילמדו קצת תורה. שמעתם איזה עולם חשוך? ובסוף למי הם קוראים חשוך? לרבנים. חשוכים. אין להם מושג למה הם חיים, ובסוף הם נותנים חוות דעת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הרי איך גידלו אותנו פה? אנחנו גדלנו פה. מי גידל אותנו על פי האמת פה? מתי שמעת בבית ספר חילוני שהיית שם כמה זה חמור להיות שקרן ולהיות זייפן ולהיות נוכל ולהיות נועף, למרוד בחוקי הבורא? מתי שמעת בבית ספר יסודי שאומרים מי שמתנהג בסטייה נגד חוקי הטבע בעצם מורד בזה שברא את העולם, בלי קשר לדת, בלי להזכיר דת? הרי אין שם דת, זה בית ספר חילוני. עזוב רגע את הדת, הם בכלל לא מאמינים בקדוש ברוך הוא, אבל להאמין שיש בורא לעולם זה כל בר דת חייב להאמין. זה כבר לא, זה לא סוגיה דתית. יש טעות נוראית פה בעולם שאנשים חושבים שברגע שאני מודה שיש בורא לעולם נהייתי דתי. מה פתאום? מה זה שייך? השלב הבא זה להוכיח שהבורא נתן ספר הוראות. זה היהדות, שאנחנו הבאנו תורה לאנושות. לא סתם קראו לנו עם הספר. מי קרא לנו עם הספר? מי נתן לנו את השם הזה? מוחמד. משהו חיובי יצא ממנו. קרא לנו עם הספר. כי הוא ידע שאנחנו הורדנו תרבות לעולם. הורדנו אמת לעולם. ערבים היום בעולם יודעים יותר תורה מחילונים. יש בושה יותר גדולה מזו? לך לכל קיבוץ פה בארץ, איציק, אבי, תום, כל מיני שמות חדשים היום. כל יום גיליתי פה כמה שמות חדשים, שנהב, לא יודע. בקיצור, אתה בא לאחמד בעזה, אחמד, מי היה אברהם, מי הייתה שרה? את כל הסיפור יגיד לך. לך פה לכל הקיבוצים, אף ילד לא יודע על מי אתה מדבר בכלל. תגיד לו, מוסטפה, לפני שאתה הולך לעשות פיגוע, תגיד לנו בבקשה, מה הייתה הבעיה בין יצחק ורבקה? כל ערבי יודע את זה. שלושת רבעי מהחילונים בכלל לא יודעים מי זה יצחק ורבקה פה. תגיד להם, מה היה בתיבת נוח? מה זה בכלל? תשאל את החילונים היום, מה זה שולחן ערוך? יגידו, ספר בישול חדש שיצא לאחרונה, ספר בישול. לא יודעים מי זה. זה לא הגזמות מה שאני אומר לכם, זה לא הגזמות. אני מקבל אימיילים מערבים מכל העולם. הם, יש להם ידע בסיסי ביהדות, הם יודעים הרבה על התורה.
ויש כאן בעם הזה דור חדש של חילונים שלא יודע אפילו מילה אחת ביהדות, כלום. על מה בחר רב עובדיה לפני פטירתו? יש כאן מיליון ילדים שלא יודעים מה זה שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. את זה חייבים לשנות, זו הייתה המשימה. והוא התחיל את הגל ואת הרעש. מיליון ילדים לא יודעים להגיד שמה ישראל, זה דבר נוראי זה. זה מציאות. אני כבר סיפרתי לכם את הסיפור שהלכו לבית ספר בתל אביב, הלך איזה חרדי עם זקן וכובע, והוא מדבר כל יום שישי 10 דקות בבית ספר בתל אביב. שואל אותו הרב שלו, איך הצלחת להיכנס לבית ספר בתל אביב של חילונים? הרי הם לא נסכימים שיבואו להטיף דת שמה. אומר לו, אתה רוצה לשמוע כבוד הרב? אני באתי לשם בערב שבועות, והמנהלת שאלה אותי, כן, אפשר לעזור לך? אמרתי, אני רוצה לדבר כמה דקות על שבועות, להסביר לילדים על החג. אז היא אמרה לי, אנחנו, זה מה שאנחנו עושים פה, מה? אז אני אמרתי לה, את יודעת, בכל זאת יש לי קצת סודות, דברים מעניינים, למה אוכלים למשל מאכלי חלב בשבועות, כל מיני דברים. אז הוא עניין אותה, אומרת, כן, אבל אני יודעת שאתה תכף תתחיל להטיף להם על לחזור בתשובה ולשמור שבת. אמר לה, לא, לא, זה בכלל לא כוונתי. אתה מוכן לחתום? תחתום להתחייבות שלא תדבר על עטפה והחזרה בתשובה. אמר לה, בסדר, חתם לה. הוא בא לדבר, דיבר 9.5 דקות. נשאר לו עוד 30 שניות. אמר להם, ילדים, כיוון שנשארה לי חצי דקה, יש לי שאלה ובזה נסיים. מי כתב את ספר התהילים? 400 ילדים בבית ספר תיכון בתל אביב, כולם מסתכלים עליו עם פה פעור. הוא הבין שמהם לא תצא תורה. אמר להם, רבותיי, אתן לכם רמז. דוד, כולם צעקו בן גוריון. אמת, לא בדיחה, הסיפור הזה הוא אמת. דוד בן גוריון הם צעקו. בן גוריון הקומוניסט כתב את תהילים. שומעים? אם כבר הזכרנו את בן גוריון, יש דבר מדהים לגביו. מדהים. הוא הרי הצהיר על עצמו שהוא אתאיסט, קומוניסט, מה שאתם רק רוצים. ודאי שהוא לא היה דתי ולא חרדי ולא כלום. זה כולם יודעים. על זה אין עוררין. אבל שתי החלטות שלו בתור ראש ממשלה משפיעות על עם ישראל יותר מכל חרדי בשישים שנה האחרונות. יותר מהחלטות של גדולי הדור אפילו. החלטה הראשונה, ששבת הוא יום קדוש לעם ישראל ויום מנוחה. הוא אישר את זה בחוק. כי הרי הם לא היו דתיים, זה היה נס שהם הסכימו. ודבר שני, שבחורים שלומדים בישיבות פטורים מן הצבא. זה שני החוקים שהוא העביר בזמן שהוא היה בעצמו מנהיג, אף על פי שזה נגד האידיאולוגיה האישית שלו. שנים אחרי שהוא פרש מחיי הפוליטיקה, שאלו אותו ברעיון שאלה מעניינת. מכל שנותיך כראש ממשלה הראשון בתולדות המדינה, האם יש החלטה שאתה מתחרט עליה? אמר כן. רק החלטה אחת יש, אני מצטער עליה. אמרו לו, מה? אמר שפטרתי את תלמידי הישיבות מהצבא. הוא עשה אלפי החלטות. רק על זה הוא מתחרט. שאל אותו הכתב, כיוון שזה נגד האידיאולוגיה שלך, והצורה שאתה ככה מציג את עצמך הוא לגמרי הפוך מלפתור כאלה שלומדים תורה, לפתור אותם ממטלות של המדינה, האם זכור לך איך בכלל מלכתחילה הסכמת כזה דבר? רבותיי, הוא ישב 5 דקות, 5 דקות. מתי שמעתם פעם שמראיינים ראש ממשלה או נשיא ותוקעים אותו באמצע הרעיון ולא יוצאים לו המילים מהפה? 5 דקות הוא ישב, חשב, בא להגיד משהו, עצר, הרהר, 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 ובסוף הוא אמר לכתב, ממש אין לי תשובה לתת לך.
אני בעצמי לא מבין איך הסכמתי כזה דבר. והכתב אמר לו, תרשה לי להגיד לך את התשובה. אומר לו, כן. מה אמר לו הכתב? אומר, בתורה כתוב, לב מלכים ושרים ביד השם. דברים שהם נוגעים לחיים האישיים שלך והם לא משפיעים על עם ישראל כעם, זה בחירות שלך. אתה בוחר לפי האידיאולוגיה שלך ולפי ההבנה שלך. דברים שזה גזרות משמיים, לא יעזור לך לא האידיאולוגיה שלך ולא כלום. כמה פעמים שמאלנים שלטו פה במדינה וכתבו בעצמם את הצ'קים לישיבות? לא בגלל שהם אוהבים ישיבות, אין דבר שהם שונאים יותר מזה. למה הם עשו? הסכמים קואליציונים. אפילו לפיד בעצמו נכנע בסוף ושחרר את ההדק. הסכמים קואליציונים. לא תחתום, אנחנו אין ממשלה, נגמר. תאמינו לי שבזמן שהוא כתב את הצ'קים, היד שלו רעדה והלב שלו נשרף. אבל ככה השם רצה. השם רצה שישבו אנשים וילמדו תורה. זה חלק מעם ישראל. יש הרבה שטויות בעם ישראל. יש לפחות דבר אחד שהוא קדוש, יושבים ולומדים תורה. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא הברית שקראתי איתכם בהר סיני, שאני נתתי לכם תורה ואתם צריכים ללמוד בה, שנאמר והגית בם יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. חוקי העולם מיד מתבטלים, אין יותר שמש, ירח, כוכבים, כדור הארץ, יום, ליל, הכל מתבטל ברגע, הכל מתבטל. הכדור נעצר, הגלקסיות נעצרות, הכל מתמוטט. מה הכוח המניע של העולם? בכל דבר בחיים יש שני כוחות, יש את הכוח הגשמי ויש את הכוח הרוחני. גם בעולם החומר, עולם החומר, הנה בן אדם עכשיו רואה לוח של עץ, בוא נדמיין שהקרש הזה זה חתיכת דיקט. דיקט זה 100% חומר, אין לו רגשות, אין לו מחשבה. עכשיו שאתה מסתכל על הדיקט, איך קוראים לו בעברית? דומם, נכון? יש לדומם הזה רוחניות? מה אתם אומרים? יש בו רוחניות? חוקי הטבע הם שכל חומר יש בו תנועה של אטומים. אטומים זזים במהירות אסטרונומית, שאי אפשר בכלל אפילו לדמיין אותה במתמטיקה. מהירות אדירה, יותר מטילים, ממטוסים, מהירות שאי אפשר בכלל לדמיין אותה. תנועת האטומים יוצרת אשליה כאילו החומר תופס מקום ונפח. אין באמת שום מקום ושום נפח ואין חומר. המסה של כל כדור הארץ, אם תבטל את הרוחניות ממנה, זה מסטיק אחד עגול. זה כל החומר של כדור הארץ. וכדור הארץ הוא ענק, ענק. מדינה הקטנטונת שלנו, איזה 7-8 שעות מקצה לקצה של נסיעה. תנסה להקיף את כל כדור הארץ במכונית, כזה חודשים. כדור הארץ הוא פצפון, פצפון ביחס לכוכבים ולגלקסיות, פצפון, כלום, איזה פירור קטן. וכמה הוא גדול, 72% ים, יבשה, חול, אבנים, סלעים, הרים. אם לרגע אחד תסלק את ההשגחה האלוקית ואת הכוח הרוחני שהשם נתן בעולם, לשנייה אחת תפסיק את זה, כל כדור הארץ נופל, כל הנפח שלו מתכווץ למסטיק אחד עגול. אז איך זה כזה ענק? תנועה אדירה של אטומים בכזו מהירות שיוצרת אשליה. גם הגוף שלנו זה אותו דבר. גם הגוף באמת לא קיים. זה הכל אשליה. אני אתן לכם הבנה שתבינו. עכשיו, בן אדם, יש לו וינטלטור בבית. הוא מפעיל את הוינטלטור על הכי מהיר שיש. הוינטלטור מסתובב, נכון? בזמן שהוא מסתובב מאוד מאוד מהר, זה נראה עיגול מלא. עיגול מפלסטיק מלא, נכון? אבל באמת יש ארבע זרועות בצורה של X.
ארבע זרועות, בין הזרועות יש נפח, כלום, אין כלום. מה גורם שבעוד שנייה זה ייראה כעיגול מלא? כל החלל הריק נראה מלא. זה שהזרועות האלה זזות כל כך מהר, אתה לא יכול להכניס שם מחט אפילו, זה כאילו להכניס מחט בקיר. הבנתם עכשיו מה זה כדור הארץ? כל תנועת האטומים, אתה לוקח חתיכת קרש, חותך אותה באמצע, עד עכשיו האטומים זזו מקצה הקרש הימני לקצה השמאלי במהירות אדירה ויצרו אשליה כאילו יש כאן קרש. עכשיו אתה חותך את הקרש באמצע, נהיה שני קרשים של חצי מטר. עכשיו האטומים זזים מקצה לקצה, פעמיים, בשני קרשים שונים. תחתוך את זה לארבע, יש ארבע תנועות אטומים שונות בכל אחד מהקרשים. וזה מה שיוצר את האשליה הזאת של חומר. זאת אומרת, גם כל החומר מונע על ידי רוחניות. וגם האדם שהוא מורכב מגוף ונשמה, מה שולט אצלו? 99.999 זה הכל הנשמה. מחשבות זה נשמה, זיכרון זה נשמה, בינה נשמה, חוכמה נשמה, דעת נשמה, ידע נשמה, אינטליגנציה נשמה, רגשות נשמה. מה זה הגוף? פיתה. ראיתם במאפייה איך הפיתות יוצאות? מתנפחות ככה, שקל. שקל. כל הגוף פחות מפיתה. באמריקה $2. לך למעבדה כימית, תגיד לו אני רוצה לברוא בן אדם בצורה מלאכותית. מה יש בבן אדם? חמצן, ממן, ברזל, מים, מינרלים. כמה זה עולה במעבדה? בקבוקון כזה של ברזל, בקבוק כזה ממן, בקבוק כזה חמצה, מים, כך וכך מים, כל החומרים, $2 במעבדה כימית. $2 במעבדה כימית. ואדם יכול להיות שווה מאות מיליוני דולרים אם מישהו הרג אותו בתביעה. ככל שהאדם יותר גדול, אם זה בתורה, באינטליגנציה, איזה מדען גדול, אין קץ, אין קץ לערך שלו. אתן לכם דוגמה. היום היה עירור של ראש הממשלה לשעבר אולמרט. החליטו לקצר את עונשו. כבר מכינים לו אגף מיוחד בבית הסוהר. לא יכולים להכניס אותו עם אסירים אחרים. למה? חסר עשירים? יש עשירים יותר גדולים ממנו בכלא. שישימו אותו עם העשירים, צווארון לבן, כמו באמריקה. יש להם מקום לעשירים, שמים אותם ביחד, הוא לא רוצח, הוא לא אנס, הוא לא אדם אלים, ישימו אותו עם כל הצווארון לבן. מה הבעיה? למה צריכים אגף מיוחד? יש לו ידע שיכול למוטט פה את המדינה בתוך 24 שעות. מספיק שאסיר אחד יתנכל אליו ויוצאים ממנו באיומים את הידע הזה בעינויים ויעביר את זה תמורת כסף לאויב, כל המדינה מתמוטטת, חייבים לבודד אותו. אני בכלל אומר, יש כאן דבר מאוד מסוכן, אין לו פתרון, זה לא שאני מציע פתרון, כי באמת אין פתרון. אבל באמת, אם פוליטיקאי הוא מושחת, והוא מחליט להיות מושחת עד הסוף, אי אפשר לגעת בו. אי אפשר לגעת בו. ראש ממשלה לשעבר שגנב, עשה, לא יודע מה, אני לא אומר על מישהו, אני לא יודע באמת מי כן גנב, מי לא, אני רק אומר, לו יצויר, שאחד מראשי הממשלה גנב, מחר נשק לאויב, אני יודע מה, יצא סוכן כפול של רוסיה. ועכשיו אתה רוצה להכניס אותו למאסר עולם. אם הוא באמת רוצה להשתחרר ממך, תוך דקה הוא משתחרר ממך. תוך דקה. אם אולמרט הזה היה מנובל, הוא בתוך שעתיים התביעה שלו הייתה נגמרת. הוא לא היה צריך לעבור את כל הסבל שהוא עבר בעיתונים וזה. בתוך שעתיים הכל היה נגמר. בשני טלפונים, הוא היה מתקשר לראש המוסד, אומר לו, כידוע לך, יש לי סודות שאם אני אפיץ אותם באינטרנט, המדינה הזאת תוך יומיים תיגמר, לא יישאר כאן אחד חי. אני מציע לכם לרדת ממני, שמתי כבר אצל סוכן אנונימי בחוץ לארץ את כל המידע, עוד מילה נגדי והכל הולך לעיתונים, תמות נפשי עם פלישתים. אני לא יישב יום אחד במאסר, ולא תעיזו להגיד עליי מילה,
מילה אחת בעיתונים נגדי ואני שורף פה את המדינה. מה היו עושים? מה יכולים לעשות? מה אתה חושב הוא היה עושה אחרי שיורדים ממנו? שעה אחרי זה הוא כבר היה במקום סודי באיזשהו מקום בעולם. מה אתה חושב הוא היה נשאר פה שיחסלו אותו? ודאי שלא. אני רק מראה לך שלפעמים יש אנשים שיש להם ידע, וידע זה כוח. ידע זה כוח, כמו בדת. מי הם בעלי הכוח? בעלי הידע. יש כסף ויש ידע. לפעמים כסף הוא יותר חזק מידע, לפעמים הידע יותר חזק מהכסף. תלוי איפה, ותלוי גם מהם הנסיבות. נחזור לעניין שלנו. אמר לו הכתב לבן גוריון, שכחתם ממנו כבר, נכון? הכתב. אמר לו, לב מלכים ושרים ביד השם. לב מלכים ושרים ביד השם. מה שנוגע לך אתה בוחר, מה שנוגע לעם הקדוש ברוך הוא מחליט, אתה סתם בובה. פעם אחת היה לנו כאן ראש ממשלה ימני, לוחם, פטריוט. מי היה? שרון. 50 שנה נלחם בעד המדינה, סיכן את חייו אין ספור פעמים, נפצע איזה פעם פעמיים גם, הגיע להיות ראש ממשלה. תקופה ארוכה הוא היה ימני בעד ישראל, פתאום נהפך לשמאלני הכי גדול בתולדות עם ישראל, נתן לחמאס ערים ועיירות ובתי כנסת על מגש מתנה בתמורה לכלום. מילא איזה שמאלנים מאלה מהעיתונים ששונא ישראל, שונא רבנים, שונאים את כולם, אז אם הם היו עושים את זה אז אף אחד לא היה מופתע. אבל שבא לך אחד שהוא היה סופר ימני בדעות שלו, ופתאום תוך חודש התהפך לשמאלני הכי גדול בהיסטוריה ונתן להם מיליארדים של דולרים מתנה, ושרפו בתי כנסת ומוטטו אותם והוציאו אלפי אנשים מהבתים שלהם והרסו להם את החיים, עד היום הם זרוקים בכל מיני מוטלים, חלקם אין להם עדיין בית. זה אחד האסונות הכי גדולות בעת המודרנית. ומי עשה את זה? ימני קיצוני שעלה להר הבית והתחיל את האינטיפאדה. מה אתה צריך להיות להר הבית? להראות לכם, אנחנו כאן הבא לבתים. אין ספק שהיה ימני, אין ספק. והנה פתאום שהשם רצה להעניש אותנו, שנפסיד את גוש קטיף וכל מה שהיה שם, ברגע אחד הפך לו את כל הראש לקצה ההפוך לגמרי. למה? אם הוא היה אדם, סתם אדם רגיל, זה לא היה קורה לעולם. אדם לא מתהפך בדעות שלו אחרי 70-60 שנה פתאום לגמרי תוך חודש, אין כזה דבר. אבל השם רצה שככה יהיה וככה נהיה, נגמר הסיפור. נחזור לעניין הראשון, כי זמננו עוזל, לא נשאר עוד הרבה זמן, יש לי עוד טיסה לתפוס. אדם לא יכול לעולם להצליח במשימה אם הוא בכלל לא מודע למשימה. אין לו את הכלים להתמודד איתה, כיוון שהוא בכלל לא ידע שצריך הכנה. ואני שאלתי אתכם ועדיין לא קיבלתי תשובה, ושוב אני חוזר מבלי לפגוע באף אחד, זה ודאי לא הכוונה. תגידו לי בבקשה, תנו לי סיבה אחת למה כדאי לחילונים להתחתן בדור הזה. אהבה. אהבה לא צריך להתחתן, שיגורו ביחד. דרך אגב, גם מה שאת אומרת אהבה, את מתכוונת תאווה. יש הבדל בין אהבה לתאווה. הן מרגישות בדיוק אותו דבר לפעמים. אדם שיש לו תאווה חזקה מוכן לרצוח בשבילה, מוכן לשלם מיליונים בשבילה, מוכן לענות את עצמו חודשים בשביל התאווה שלו. גם אדם שמתאווה לאישה, תלוי לפי גודל התאווה, מוכן לעשות דברים מאוד מאוד מוזרים שאנשים מסביב לא מבינים איך הוא יכול להיות כל כך טיפש. והתאווה הזאת לאותה אישה מסנברות אותו ומעבירות אותו על דעתו. וגם נשים, שם זה עוד יותר חמור, מוכנות לעשות דברים שאף אחד לא יכול לדמיין בשביל גבר שהן מתאוות אליו. רק מה ההבדל בין אהבה לתאווה? אהבה זה האות הראשונה בלשון הקודש, א', תאווה זה האות האחרונה בלשון הקודש, תף.
ללמדך שהן מרגישות אותו דבר, נשמעות אותו דבר, אבל זה דבר והיפוכו מקצה אחד של העולם לקצה השני של העולם. אהבה על פי התורה זה הזדווגות הנשמות, לא רק הגופות. שני הנשמות נהפכו לגוש אחד, שני חצאים התאחדו לאחד. כואב לה היד, כואבת לך היד, היא בוכה, הלב שלך נשרף, היא לא מרגישה טוב, אתה סובל. אפילו היא עכשיו במקום אחר של העולם, הכל פה עניינים רוחניים. יש לך את הקשרים רוחניים, לא סתם פיזי רק. אומרים לך חז"ל, כל אהבה תלויה בדבר, סופה להתבטל. מה הפירוש? וכל אהבה שאינה תלויה בדבר, סופה להתקיים. איציק מגיע לדיסקוטק בתל אביב. עלה בחכתו צייד נאה. באה אליו שר עלה, שלום, אולי תקנה לי איזה משקה. או, בשמחה, הנה, מזיז את הג'קט, שבי. כמו ראיתם ביער, איך הכלבה מזיזה את הזנב, והוא הכלב בא עושה לה שרירים, אחרי 10 דקות כבר צריך להביא מים חמים. ראיתם ביער או לא? גדלנו פה, כשאני גדלתי פה היה עוד הרבה שדות פה. אז היו כלבים מסתובבים פה בשדות, ראיתי איך הם מזדווגים, 10 שניות מכירים, יאללה, גורים. זה מה שקורה היום בעולם, הכירו לפני 10 דקות, שעה אחרי הם כבר באיזה מקום. אוי לבושה, אוי לחלימה, אבל זה מציאות, אי אפשר להכחיש אותה, זה בכל העולם, זה לא רק פה. בעולם שלבני אדם אין ערכים, הם מדרדרים למדרגות של בעלי חיים. ואצל בעלי חיים אין בושה, כלב וכלבה מכירים, מיד מזדווגים. בן אדם שהוא בן אדם ובת אדם שמכירים, לא רק שלא מזדווגים, לא נוגעים אחד בשני, לא מסתכלים אחד על השני בלשון תאווה, בצורה של תאווה, כי יש חוקים. זה יהיה מותר, אבל לא כרגע, לכל דבר בעיתו וזמנו. למה? כי ככה בורא העולם שקבע שצריכים להתאחד בעל ואישה ולהזדווג, אותו בורא קבע איך עושים את זה. לעולם אי אפשר לעשות את זה בדרך אחרת ולהצליח. לעולם. כמו שהיצרן של המכונית אמר איך מניעים ואיזה דלק שמים ואיזה שמן ואיזה ברקסים וכל דבר אחר שתשים יגרום למכונית לעלות באש וחייך תרד לשאול תחתית, על שינוי של דולר. דולר תרצה לחסוך על הברקסים. תביא אחד אחר וחייך הלכו והמכונית הלכה. סנסור של 100 דולר. לא מתאים שמת, הוא התחמם על תא הפרארי באש, 700 אלף דולר ירד לטמיון. מה עשיתי? שיניתי 100 דולר במכונית של 700 אלף דולר? שמת יותר מדי אוויר בגלגלים. התפוצץ גלגל והמכונית התרסקה לרסיסים בתוך כדי נהיגה מהירה בכביש. שינוי קל מהוראות היצרן מביא חורבן, רבותיי, חורבן. זה לא עכשיו עניין של מה בכך. אדם הכיר בחורה, התייחד איתה לפני שהתחתנו, הנישואים שלו לעולם, לעולם לא יהיו מבורכים כמו שהיו צריכים להיות. אולי הם ישרדו תקופה, אבל פה כבר החורבן התחיל. ומה הראיה? תבדקו. אחוז הגירושין הכי גבוה עולה בהדרגה אצל אלה שחיו ביחד תקופה ארוכה לפני הנישואים. אלה שחיו שנה, שנתיים, אפילו 7 שנים ביחד עד שהחליטו להתחתן, הם באחוז סיכון הכי גבוה להתגרש. הפוך מההיגיון. הוא כבר 7 שנים חי איתה. ואז שהם מגיעים לרבנות להתגרש, שואל שם הממונה, מה סיבת הגירושים, מה לרשום בתיק? מה הם עונים? היא אומרת, הוא עצבני. אומר לה הרב, גברתי, אני הבנתי שאתם 7 שנים כבר גרים ביחד. לא ראית שהוא עצבני עד היום? הוא מסריח. הוא לא אסתטי.
יוצא ממנו ריח לא נעים. אתמול עשיתי שיעור שלם על דרך ארץ, נימוסים, ניקיון. כדאי לראות את זה. מה באמת התורה דורשת מיהודי, איך להתלבש, איך להתרחץ, איזה בגדים ללבוש, איך לטפל בהיגיינה שלו, דברים שהם ברומו של עולם ואנשים מזלזלים בהם. הוא לא מצחצח שיניים, יש לו דלקות בחניכיים, הוא מגעיל אותי שהוא מתקרב אליי. בסדר גבירתי, אבל כבר 7 שנים איתו. הוא קמצן גדול, הוא אף פעם לא קונה לי כלום. בסדר גבירתי, אבל זה 7 שנים כבר ככה, בכל זאת הסכמת להתחתן. ומה אתה אומר אדון איצקלה? לא נעים כל הזמן איציק, לעשות קצת שינוי. מה אתה אומר עליה? מה הוא אומר עליה? עצלנית, 10 בבוקר היא עוד חורפת ככה במיטה. תחננים אליה, תכין לי קפה, תכין לעצמך וגם לי, 2 סוכר. אבל 7 שנים זה היה ככה. אין להם תשובות, הם יושבים עמומים. אני אומר לכם את זה בניסיון. כשאנשים באים לבית דין אצלנו בניו יורק, כשאתה תשמע את הטענות שלהם, אתה תשתגע. אבל אתם כבר ראיתם חברים, חבר וחברה ביחד, מה, איך לא ראיתם את כל זה? התשובה היא, יש כלל בעולם, מים גנובים ימתקו. כל עוד אתה ביחסים אסורים עם בחורה, או שאת ביחסים אסורים עם בחור, בין בזה גויה, בין בזה 2 יהודים שאסור להם לגעת זה בזה כי הם לא נשואים, שלא לדבר על הנידה, שהאישה היא לא טהורה, צריכה לטבול במקווה אחרי המחזור וכו'. יש כאן איסורים החמורים ביותר בתורה, בקטגוריה של רצח ומעלה. זה אף חילוני לא יודע. כמה חילונים יודעים שבזמן שהוא מקיים יחסים עם החברה שלו, הוא עכשיו עשה איסור שהעונש שלו קרת לנצח נצחים. כמה יודעים את זה? כמה יודעים שיש לך עכשיו חברה ואתה מקיים את היחסים והיא לא טבלה במקווה והיא לא אשתך, מלבד האיסור דאורייתא שאסור לגעת בה, לא תהיה קדשה בבנות ישראל כי היא לא אשתך. אתה צריך להיות בעלה כדי לבעול אותה, אם אתה לא בעלה אסור לך לבעול אותה. זה איסור מן הדין, זה יותר גרוע מלאכול חזיר, ויש כאן עוד איסור שהוא יותר גרוע מכל האיסורים שבתורה. ואלישע בנידת ומתה לא תקרב לגלות ערוותה. על אמא שלך ועל אחותך שאתה בכלל לא מתאווה אליהם, אם אתה נורמלי, אתה לא מתאווה לאחותך, נכון? אתה לא מתאווה לאמא שלך, אתה לא מתאווה לבת שלך, נכון? אדם נורמלי מתאווה לאלה, לא מתאווה, נכון? להפך, הוא מתבייש אפילו להסתכל עליהם, אם הם לא צנועות. מתבייש. אם הוא נורמלי, יש מלא לא נורמלים בעולם, אני מודע לזה. אני לא יודע אם יש דבר שלא ראיתי ב-21 שנה האחרונות. דברים שלא חלמתי שהם קיימים בכלל. אבל אני אומר, אדם שהוא בסדר, הראש שלו סביר, עובד, עדיין מתפקד, לא איבד צלם אנוש עדיין, אינו מתאווה לאמו, אחותו וביתו. אומרת התורה, ערוות אמך לא תגלה, ערוות דודתך לא תגלה, ערוות ביתך לא תגלה, ערוות אשת אביך לא תגלה, אפילו אמא חורגת. בסוף שמגיע לאשתך או לחברה שלך, הכוונה לבת זוג שלך, ואל אישה בנידת ומתה, יש כאן עוד מילה, לא תקרב לגלות ערוותה. לא כתוב לא תגלה ערוותה. לא תקרב, יש עוד מילה בתורה. תיזהר לו להתקרב אליה שחס וחלילה לא, זה לא ייגמר ביחסי אישות. למה הקדוש ברוך הוא הוסיף כאן עוד מילה? למה? מספיק שהיה הוא כותב, לא תגלה ערוותה. אלישע בנידת ומתה לא תגלה ערוותה, כמו באמא, כמו בבת, כמו בכולם. אלא מה אומר הקדוש ברוך הוא? כל כך חמור האבון הזה של נידה, שאני גם לא רוצה שתתקרב אליה שבטעות זה לא ייגמר ביחסים אסורים. ומדובר על אשתו, 20 שנה אשתו. 20 שנה אשתו, 20 שנה ישנים באותו חדר, 20 שנה. נגע בה בלי מקווה, זה האיסורים הכי חמורים שיש בתורה. מעשה היה כאן בארץ לפני 4 שנים, שבעל קריזיונר שואל את אשתו, הם שומרים מצוות, אבל קריזיונר שואל את אשתו, מתי את מתכוננת ללכת למקווה? עוד 30 שעה שבת, ועם החלות והבישולים, האורחים בדרך.
רגע, רגע, משה, עוד שנייה, עוד שנייה, הסגרו את המקווה. הבלנית, 5 דקות לפני שבת, סוגרת את המקווה, את לא תספיקי. טוב, טוב, כן, כן, טוב, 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 רץ על המקווה, הבלנית כבר נועלת את הדלת. אומרת לה, תני לי שנייה לטבול. מה שנייה, עד שעכשיו תתרחצי, עד שתסתרקי, תנקי את הציפורניים, ייקח 20 דקות. מה פתאום? אני גם יש לי שבת. תעשי לי טובה, בעלי כבר שעה, הזהיר אותי, ואמרתי לו, יהיה בסדר, אם אני אחזור, אני בצרות צרורות, הוא מאוד מאוד חם מזג. רחמי עליי. גברת, אני כבר שנים שומעת את הסיפורים האלה, גם לי יש חיים. אני גם צריכה ללכת לשבת, מה אני פה, יישאר במקווה בתוך שבת? תלכי, תבואי יום מוצאי שבת. היא חזרה הביתה, בעלה נתן לה את המבט המפחיד שלו. תבלת? כן, אין, משה, כן. ככה, חצי ברעידה. בסדר גמור, מזל יש לך. וואו, אם לא היית טובלת. ככה היה המעשה, זה סיפור אמיתי שקרה פה. נכנסה להיריון באותו לילה, בזמן שהיא לא טבלה. טוב, חלפו להם השנים, יום אחד אישה זקנה הלכה ברחוב, קפץ עליה איזה פושטק, תפס את השרשרת זהב שהיה לה על הצוואר, רצה למשוך לקרוע את זה, רק למזלה הרע, השרשרת הייתה עבה, אז היא לא נקראה. אז במקום להיקרה, היא משכה את הראש של האישה כלפי מטה, והזקנה נפלה על הפנים. אז תוך כדי שהזקנה נפלה, קיבלה מכה בראש, כעבור כמה דקות היא נפטרה מהפגיעה בראש. יש הזקנה, הזקנים נפגעים מהר. מהר האנשים קפצו עליו, תפסו אותו במשטרה, לקחו אותו למעצר, והנה התחילה תביעה בבית משפט בתל אביב. מביאים אותו לבית המשפט. אמא שלו יושבת בקהל, אבא שלו. השופט החילוני אומר, מה היה השם שלו, של הפושע, נגיד יורם כהן. יורם כהן, מדינת ישראל נגד יורם כהן, באשמה של רצח, של גברת, אמר את השם של הסכנה. איך שאמר את השם של הסכנה, אמא שלה הרוצח, התחילה לצרוח בדמעות והתעלפה. העירו אותה, מביאים מים, רבע שעה להעיר אותה והיא נחנקת ובוכה. אומר לה השופט, גברת, אני לא מבין, את כבר ידעת שעה לפני שהבן שלך נאשם ברצח של זקנה, וישבת כאן שלווה ולא עשית שום מצגות. איך זה שפתאום קראתי את שם הנרצחת, התחלת לצרוח? תסבירי לנו, תסכילי אותי. שופט אומר לה, היא אומרת לשופט, תן לי לספר לך סיפור. לפני 20 שנה ביום שישי, חצי שעה לפני כניסת שבת, מיהרתי אל המקווה ופספסתי את הזמן. אז הבלנית שהייתה אחראית על התבילות, התחננתי אליה לתת לי להיכנס, היא סירבה בתוקף, למרות שממש בכל לשון של בקשה התחננתי אליה. ואמרתי לה במפורש שאם אני לא אתבול אני אקשל באיסור נידה וקראת, בגלל שאין לי את האומץ להגיד לבעלי שלא הספקתי לתבול, אין לי את האומץ, וידע מזה, ואף על פי כן לא נתנה לי לתבול. והאישה הזאת זה האישה שעכשיו קראת בשמה, והבחור שהרג אותה זה הבן שלי שבאותו לילה נוצר. ועברו 20 שנה, מעשה שהיה פה בארץ רבותיי. 20 שנה אחרי הקדוש ברוך הוא גלגל שהילד שנולד בן נידה אותו לילה, נקם באותה אחת. ועוד היה לה פה טענות יחסית מוצדקות, מה? יש גבול לכמה אתה יכול לשרת את הציבור, לא מה? גם אתה רוצה קצת פרטיות, קצת, אתה יודע, זה שעה עם המשפחה, לא? מה? שרת, נולדתי להיות משרת של הציבור כל החיים? אבל בדבר של קראת, היית צריך למחול. כאילו שמנצלים אותך, נכון, אבל סוף כל סוף זה עניינים של יותר גרוע מחיים ומוות. הרי אם היו אומרים לאותה בלנית, תשמעי, אם את לא נותנת לה לטבול, איך שהיא מגיעה לבית, בעלה חונק אותה למוות.
והוא יעשה את זה, אין בכלל שאלה. אם היא הייתה שומעת מוות, היא הייתה פוחדת שיהרגו אותה בגללה. אז היא הייתה פותחת מחדש. ונדע על פי התורה עונש יותר גרוע מעונש של רוצח, רבותיי, זה לא צחוק. קראת ונחרטה הנפש ההיא, זה לא צחוק. נחזור לעניין, אחד הסיבות, אני שאלתי, אני בינתיים לא קיבלתי תשובה, אבל אם יש לכם תשובה, למה חילונים בדור הזה מתחתנים, מישהו שיכול להסביר לי, להביא ילדים אפשר בלי להתחתן. הילדים לא ממזרים דרך אגב. נאמנות אפשר גם בלי חתונה, מה חבר וחברה לא מצפים שהם יהיו נאמנים אחד לשני? זוג חילונים, חברים, אם אחד יבגוד בשני, זה לא יגרום למשבר ביחסים? מה? היא רוצה? מה, רק האישה רוצה להתחתן? אז כל הגברים פה כבר פטרו את עצמם. מה אתה רוצה ממני? זה היא אשמה. להקים משפחה אפשר בלי חתונה. אני מדבר על חילונים, אל תשכח. מה מעניין אותם עכשיו? אין להם תורה, זה לא מעניין אותם הדינים. הם רוצים ילדים, יביאו ילדים. התחייבות. התחייבות זה גם חבר וחברה. מה, אבל אמרנו שכבר לא מתביישים מהחברה יותר. פעם התביישו, כשההורים שלנו היו נערים, אז נכון, אז היה בושה גדולה לא להתחתן. אבל היום אין שום בושה. הרבה חיים ומביאים ילדים. כל שחקן קולנוע שני יש לו ילדים מחוץ לנישואים, דוגמנים ודוגמניות, זמרים, זמרות, אנשי בוהמה, פוליטיקאים, מביאים ילדים בלי להתחתן, במזיד, לא בשוגג. מכוונים להביא ילדים בלי חתונה, מה? מה אכפת לילדים? הם גם יהיו חילונים עם הגיל בגבה. מה אכפת לילד שנולד בקיבוץ בעוד 20 שנה לגלות שאבא ואמא שלו חיים לבד בהרמוניה ולא הלכו לרב? מעניין אותו? נו. חוטים או לא חוטים, אבל עוד פעם, תנו לי סיבה הגיונית למה בוער להם לרוץ לרבנות להתחתן. טוב, איך אומרים, עשיתם תפשלה. אין תשובות, משכנתא חבר וחברה גם יכולים לשלם, אל תדאג. אין שום פוזה בזה, להפך. יבואו אלה מהקיבוץ, יגידו להם, מה קרה, נהייתם פנאטים? מה לכם ולרב הזה עכשיו? רוצים לעשות קופה. זה כבר תשובה שאפשר עוד, איך אומרים, לקבל. רוצים לעשות קופה. זה רק בישראל עושים קופה בחתונה. אני שמעתי שיש איזה עדה שעומדים על הבמה וקוראים כמה כל אחד הביא מתנה. לא אומר מי, אל תגידו, זה לשון הרע, אבל שמעתי שיש איזה עדה אחת כזאת. איך אומרים, תיזהר לא להתקמצן איתי. יש איזה אחת, חברה שלה הייתה לה מסיבת אירוסין, הביאה לה קופסה ענקית בגודל של הטלוויזיות של פעם, ככה מרובעת גדולה. אמרה, במילא היא רק תפתח את זה אחרי האירוסין, מה יש לי עכשיו לטרוח? היא לקחה קופסה קטנה, שמה בפנים סיכת ראש של 2 שקלים. סיכת ראש. בתוך קופסה קטנה, בתוך קופסה קצת יותר גדולה, בתוך קופסה קצת יותר גדולה, ככה 20 קופסאות, עטפה את זה והביאה. וואו, חשבו שקנתה להם איזה טלוויזיה. לא היית צריכה לטרוח, וואו, מי יודע מה כבר קנית? איזה תודה רבה שמברך אותה. פתאום החברה הקלה הפתיעה, אני מתה לדעת מה יש בפנים. פתחה את הקופסה הראשונה, עוד קופסה. כל קופסה שנפתחת, זאת שהביאה את המתנה, מאבדת שנה מהחיים. עד שבסוף, מה קרה בסוף? פתחו את הקופסה, חשבה כבר איזה טבעת יהלום, נהיה כזה קטן. פתאום רואים סיכה משוק הפשפשים, made in עזה, וכל הקהל עומד פעור פה. את
תארו לכם את הבושה של זאת שקנתה את הסיכת ראש מתנה לחברתה הכי טובה. עכשיו קחו את הבושה הזאת, תכפילו אותה פי מיליון, זה השנייה הראשונה של יהודי ביום הדין. אבל הדין זה שנה בשמיים, לא שתי דקות. זוג אחד התחתן פה בארץ, בשעה 11:45 בלילה החתונה מגיעה לסיומה, פתאום מסובבים את הפרצוף, מתחת לשולחן היה שקית עם כל הצ'קים והקש, נעלמה השקית. איזה אכזבה, בליל החתונה שלך אתה בונה על הכסף, לשלם לתזמורת, לא יודע, לדי-ג'יי, לטבח, לאולם, פתאום נעלמה השקית עם כל המתנות. הקלה רצה לחתן, מה, איפה השקית? לקחת אותה? לא. שואלים את האבא, את האמא, את האבא השני, את האמא השנייה, את הסבא, הסבתא, מלצרים, רב מלצרים, בעל האולם, חקירה בכל האולם, אחד בלילה, כל האורחים כבר הלכו, רק המשפחה כולם עובדי עצות, והחתן והקלה כולם באלם. איזה סוף נורא ליום מאושר. קוראים למשטרה, תעשו תביעות אצבעות. איפה? על הרצפה? איפה נעשו תביעות אצבעות? אין מה לעשות, גברת. אין מה לעשות. תשאלו, תתקשרו לאורחים, אם מישהו ראה שמישהו לוקח את החבילה. אם יהיה לכם חשוד, תחזרו אלינו. הגיעו הביתה, לא צריך להגיד לכם שלא היה להם מצב רוח להתייחד, ונהרס להם כל המצב רוח, והיו יושבים ובוכים, והם אין להם איפה לשלם עכשיו. טוב, כעבור שלושה שבועות, הגיע הווידאו. מכנסים את כל המשפחה, כולם יושבים, מכניסים את הקלטת וידאו הגדולה כמו שהיה פעם, מכניסים, והחתונה מתחילה, ריקודים, שירים. לקראת הסוף אומרת הקלה לחתן, תראה הנה השקית מתחת לשולחן, אתה רואה? תסתכל, זה רבע שעה לפני הסוף, השקית עוד שם. בערך עכשיו נעלמה השקית. הוא לוחש לה, מעניין אם השם ירחם עלינו ויראה לנו מי הגנב. לא עברו 20 שניות, פתאום שומעים כיסא נפל על הרצפה, מסובבים כולם, רואים אבא של הכלה נפל, התעלף. באותה שנייה מסתכלים עין אחת עליו, עין אחת על המסך, רואים אותו איך הוא מרים את השקית, מכניס מתחת לג'קט, דוחף אותה ככה, מחביא את זה עם הג'קט ומתחיל לרוץ. ועכשיו כל המשפחה יושבים וכולם רואים את זה בשידור חוזר. תארו לכם על הבושה. מה, עכשיו החתן שלך גילה מי אתה, בת שלך, עשית לה כזה עוול ביום החתונה. הרי אם האבא הזה היה יודע שיתפסו אותו, שיראו מה שהוא עושה בווידאו, בעד מיליארד דולר הוא לא היה מסכים לקחת את השקית. שלא יהיה לו 10 דקות בושות האלה וכל הבושות הנלוות. זה יום הדין רבותיי, העונש העיקרי בשמיים זה הבושה. יותר מהמשרפות, יש גם משרפות, אבל לפני המשרפות זה הבושה הנוראית, שמראים לך הכל. יש איזה חשמלאי, עשה עבודה באילת, אנחנו חזרנו מאילת לפנות בוקר. היה לנו שם אירוע גדול מאוד, הם אומרים שזה האירוע הכי גדול בתולדות אילת, במסגרת הדת שהיה אי פעם, ברוך השם, זכינו. אז החשמלאי הזה עשה עבודות חשמל במלון באילת. נהיה יום שישי כבר והם לא גומרים את העבודה. בשבת יש להם אירועים למלון, אתם יודעים, באים, יש פעילות, לא יכולים עכשיו עבודות בלובי בוויקנד. אמרו לו, תשמע, ניתן לך חדר, ביום ראשון תגמור את העבודה ותיסע. חדר על חשבוננו, תישאר, אין טעם לנסוע עכשיו לתל אביב ולחזור מוצאי שבת או ביום ראשון בבוקר, חצי יום ילך. הוא מטלפן לאשתו, אני נשאר במלון. אשתו אומרת, בסדר. מה עושה אדם שאין לו עירת שמיים, 11 בלילה, יום שישי, שוכב בחדר במלון, רואה טלוויזיה? היצר הרע מתחיל, יציק. זה עכשיו הצ'אנס שלך. הזדמנות, הרבה זמן לא היית לבד, הבלש לא פה.
יאללה, יש פה ספר טלפונים. קדימה. מטלפן למקום של הפרוצות, מזמין תוכנית לפי בקשתך. רוצה ככה ורוצה ככה ורוצה צעירה, יש לו דרישות. דופקים בדלת כעבור חצי שעה, פותח את הדלת, מעשה שהיה פה בארץ. מעשה שהיה פה בארץ, בושה וחרפה. פותח את הדלת, את מי הוא רואה? את הבת הסטודנטית שלו. שהוא חושב שבכלל באוניברסיטת תל אביב בזמן הזה, במגורים. בוויקנדים היא עוברת, עובדת נערת ליווי באילת. שומעים? סטודנטית. הסטודנטית הזאת עוד מעט היא עורכת דין, לפי התוכנית של אז. תעמוד בבית משפט, זה היא. ככה היא מממנת אולי את הלימודים. איך שהוא ראה שזה הבת שלו, התחיל לצרוח בצעקות ושבר לב. לב שלו נשבר לרסיסים. תוך כדי שהוא צרח ובכה, קיבל התקף לב ומת. מעשה שהיה פה בארץ. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. תגידו לי במה המעשה הזה פחות חמור מהמעשה שבגללו נחרב בית המקדש ומיליוני יהודים מתו. המדרש, הגמרא אומרת, אחד הסיבות שיושבים על הארץ בתשעה באב ובוכים על חורבן בית המקדש וכולם צמים ומתאבלים, מעשה שהיה רב אחד שהיה נשוי לאישה והאישה הזאת לא הייתה כל כך נחמדה אליו. היה להם ידיד משפחה, אמר אל הרב, מדוע תסבול אותה? למה אתה לא מגרש אותה? היא לא אישה טובה. אמר לו הרב, אין לי די כתובתה, אין לי כסף לשלם לה את הכתובה שהתחייבתי. אמר לו אותו ידיד, במרכאות, אני אלווה לך, מה הבעיה? במילא אין ריבית, תשלם לי כל חודש קצת. אמר לו, בסדר. שומעים? מה לפני כל זה, שכחתי פרט אחד חשוב. האיש הזה, הידיד, במרכאות, בא אל הרב ואמר לו, אתה יודע, ראיתי את אשתך עומדת במקום לא צנוע. והיא הייתה שם כך וכך זמן, מחמם אותו עליה. והרב אומר, מה אני אעשה? אין לי את כתובתה. ואמר לו, אני אתן לך את כתובתה. הלווה לו את הכסף, הבעל גירש את האישה. אותו נוכל לקח את האישה אל ביתו, כי איפה היא תהיה ברחוב? התחתן איתה, בא אל הרב, אומר לו, מה עם החוב? אומר לו, אין לי את כל הכסף. אומר לו, תשתעבד לי, תהיה כבוד שרת אצלי בבית עד שתגמור את החוב. ואומר את הגמרא, יושב אותו מנובל עם אשת הרב לשעבר בשולחן מלאכים, כי הוא עשיר, והרב ממלצר מגיש להם והם מגחכים עליו והדמעות שלו נופלות לתוך הכוס, ועל זה חרב בית המקדש. השם אמר, אם זה העם שלי, לא רוצה לראות את הפרצוף שלהם יותר. לא קורבנות, לא כלום. אני שואל אתכם, יש הבדל בין שני המקרים האלה? זה פחות חמור? מי יודע איזה מלחמה באה עלינו בגלל אותו מעשה שקרה כזה דבר פה בארץ? אבל האבא הזה, נגיד שלא היה מקבל התקף לב והיה שורד, ונגיד היה אחרי שבוע שבועיים מתאושש וחוזר לעבודה, אתם חושבים שהוא היה מבין שמה שקרה לבת שלו זה אשמתו או לא? מה אתם אומרים? מה אתה מצפה ששמת אותה בפאבליק סקול? שהיא גדלה עם גויים בכיתה וזה התרבות שלהם? מה אתה מצפה שנתת לה לראות טלוויזיה 6-7 שעות ביום 20 שנה וזה מה שהיא ראתה בסרטים מגיל אפס? גמרת אותה, הכנסת אותה לעולם הבוהמה, לעולם השקר, לעולם הבלוף, לעולם האופנה, לעולם הסרטים היוקרתיים והבגידות וכל השטויות שיש בעולם הזה. עכשיו אתה בוכה למה יצא לך כזו בת? היום בדור שאנחנו החרדים, אלה שמשתדלים לעשות את רצון השם, מזיעים, מקיים דם, שהילדים שלנו לא ירדו מהדרך, כמעט ואין בית שאין בו קורבן.
בכל בית חרדי כמעט יש אחד שירד חלקית מהדרך, או לגמרי, ולפעמים 2, 3, ו-4. במיוחד אם זה היה שם גירושים, שאז כבר הילדים פורקים עול. כמה משתדלים החרדים, אין דבר שכואב לאבא חרדי יותר מזה שהילדים שלו ירדו מן הדת. זה יותר גדול בעיניו ממלחמת גוג ומגוג, הגמרא אומרת. כבר היה מעדיף להרג בגוג ומגוג מאשר לראות את בנו יורד לתרבות רעה. לא שאצל החילונים זה לא כואב, גם אצלם זה כואב. אבל אצלם מה שנקרא תרבות רעה זה שונה ממה שנקרא אצל חרדי תרבות רעה. זאת אומרת, אם הבן שלך נהיה ראש המאפיה ומכבדים אותו ויש לו מרצדסים ואני יודע, מכוניות משוריינות ווילה וכל מיני, ויש לו עסקים והוא שולט ונותן לך כל חודש 10,000 דולר, יש הורים חילוניים שגאים בבן שלהם, זה מציאות. לא מפריע להם שהבן שלו ראש המאפיה, נחשב הסנדק של העולם התחתון. יש כאלה שגם גם על זה הם בוכים, מצטערים. יש הורים שאם הבן שלו יבוא ויגיד לו, אבא, תאחל לי מזל טוב, אני עומד להתחתן עם בן זוגי. יש אבא שעוד לפני שהוא יגמור את המשפט יערוף את ראשו, או את הראש של עצמו, או שיקפוץ מהמרפסת. ויש אבא שיגיד לו, רגע, תלוי, מי זה בן זוגך? יגיד לו, אחמד, הגזמת. חסר איציק ואבי ומשה? דווקא אחמד? אתה מבייש אותי ליד החבר'ה? הוא לא מדבר על זה שהוא גיי בכלל, הוא כבר זה במודה. אין לו בעיה לאבא על זה. מעצבן אותו שזה עם מחבל. אבא, אבל הוא לא בחמאס. הוא גר בתל אביב. יש לו תעודת זהות כחולה. אני לא בא לחתונה. תחתן עם איציק או אבי, תגיד לי, אני אבוא לחתונה, אבל לזה אני לא בא. ויש אבא שיגיד, השתבח שמו, איזה בן לתפארת יש לי. גם גיי, גם שמאלני, גם אוהב את הזולת. אני אהיה השושבין שלך בחתונה. חסר פה הורים שלקחו את הבנים שלהם לאמסטרדם, לרחוב החלונות, מתנה לגיוץ. לפעמים אני אומר דברים בהרצאות קיצוניים, וזה במחשבה, אל תדאגו, זה לא פליטות פה. נכון שאני יודע שמחר ישימו את זה בתקשורת ויעשו מזה מטעמים. הם לא מזיזים לי, אני לא מסתכל על החלאות האלה בכלל. יש להם יראת שמיים, יש להם כבוד, הם אנשי אמת, הם מבינים מבורא העולם. אין כפויי טובה, שקרנים ואנשי שקר יותר מהם, אין. מה צריך להתייחס לנביחות שלהם בכלל? איך אומרים פה בארץ? הכלבים נופחים, השיירה עוברת. מאה שהם התחילו לנבוח, כל חודש אנחנו מכפילים את כמות העבודה. להמשיכו לנבוח. פעם אמר לי זה אחד, ביקורת שלילית זה פרסום, אל תפחד. כי בעוד שבוע במילא לא זוכרים מה הם אמרו. אבל עכשיו עוד 50,000 יודעים מי אתה. זהו. פעם ישמעו אותך בהקשר אחר, או, זה אני מכיר אותו, אמרו עליו שהוא פופולרי, בוא נראה למה. שעה, שעתיים שומע, איך אמר פה עכשיו פה אחד לפני הדרשה? אני 7 שעות כל יום שומע. הוא ישמע 7 שעות, יחזור בתשובה, זה רק עניין של זמן. ואני תמיד אומר, אחד ששמע כמה דרשות של מוסר ואמת, ולא חזר בתשובה, ולא מעוניין, ויש לו ביקורת שלילית, אחד כזה כנראה בחיים לא היה חוזר בתשובה. אולי על ידי אסונות, אבל בראש צלול אין סיכוי בכלל, כי הדברים האלה חודרים חזק אל הלב. תראו את האימיילים, מה אנשים כותבים מכל העולם. גויים, גויים כותבים אימיילים. אני לא ישן בלילה בגלל מעשיי. מאיפה הוא הגיע לכזה רמה הגוי? מהסדרה של המסילת ישרים. תשמעו את הסדרה הזאת, הנה יש לכם פה דיסקים פה בחוץ ודוכן. כיוון שאנחנו כבר מזכירים את הדיסקים ואנחנו חייבים גם לסיים, אנחנו עומדים בעוד חודש בעזרת השם, אם לא יהיה עיכובים, לחלק 1,000,000 דיסקים פה בחינם בארץ. אנחנו כרגע אוספים תרומות. כל מי שמעוניין להיות שותף במבצע חסר תקדים כזה שלא היה דוגמתו בתולדות עם ישראל עדיין,
ונעשה בעזרת השם עשרות אלפי שומרי שבת חדשים בחודשים הקרובים. זה השקעה נצחית לנצח נצחי. יש שם דוכן של מתנדב צדיק שבא איתנו כמעט בכל הלילות ברחבי הארץ ועמד 4-5 שעות בהתנדבות מלאה כדי שיהיה לו חלק בזיכוי הרבים, כי הוא מבין מה זה זיכוי הרבים. ואני רוצה לסיים את הנושא שהתחלנו בו רק במשפט אחד ונסיים. היחסים בנישואים לעולם לא יכולים להצליח אם לא מתכוננים לנישואים. מי שאין לו קשר עם בורא עולם ובורא עולם לא בביתו, לא יהיה לו שלום בית לעולם. לא יהיה בביתו ברכה ולא אהבה ולא אחווה ולא שלום ולא רעות. איש ואישה זכו שכינה ביניהם, לא זכו אש ביניהם. מה זה איש? א' י' שין. מה זה אישה? א' שין ה'. תוציא את השם מהם, תוציא את היוד מהאיש, תוציא את ה' מהאישה, נהיה יה. ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, זה שם השם. נהיה אש ואש. האיש, הוצאת לו את היוד, נהיה אש. האישה, הוצאת לה את ה', נהיה אש. בלי הקדוש ברוך הוא בבית, רק אש, ביזיונות, משטרה, מעצרים, לכלוכים, בגידות, כללות, השפלות, ולא, בכלל, עוד דברים שאפילו לא כדאי להזכיר אותם. זה העולם, אין מה לעשות. זה גם לא בגלל שזה אנשים רעים. תתפלו, גם אנשים מאוד נחמדים בעבודה, יש להם את זה בבית. אין התחשבות הדדית, אף אחד לא מחויב למה שהוא חתם בכתובה. הוא חושב שהוא עדיין בחור אבק, עוזב את אשתו לבד עם הילדים ויושב עם החבר'ה באיזה פונדק, שותה בירות, לראות איזה גוי בועט בחתיכת אור לתוך רשת, ואחר כך הוא חוזר הביתה, איזה עושר, בזמן שאשתו נמקה כל לילה בבית. יש לו דפי פייסבוק, חברות, בחורות, שולח להם מחמאות, שולחות לו מחמאות, אשתו מדליקה את המחשב, היא צריכה לראות את התואבה הזאת נגד עיניה, או הפוך. נשים גם ככה יש. ואחר כך הם שואלים למה 70% מתגרשים. אני רוצה לתת לכם עצה. מי שרוצה, כל חילוני ששומע אותי, אני אומר לכם את זה מניסיון של 21 שנה, לא יודע אם יש עוד מישהו שיש לו כל כך הרבה ניסיון בנושא הזה. 21 שנה אינטנסיבי כל הזמן. הרצאות, פגישות, אנשים, אימיילים, פייסבוקים, כל הזמן, כל שעה מגיעים הודעות. מי שרוצה להתחתן בלי השם בבית, אל תבזבז את הזמן. חבל על החתונה, חבל על הכסף, חבל על הביזיונות שיהיה לך. אם עושים משהו, תעשה אותו כמו שצריך. להתחתן כמו שצריך, חייבים להכניס את הקדוש ברוך הוא לבית לפני שמביאים את המכונת כביסה. לפני המקרר, לפני המיטות, לפני הכל. מזוזות, חנוכת בית, ספרים, קדושה, שיעורי תורה, שבת, צניעות, מקווה, טהרת משפחה. אם לא, בעוד 6 חודשים תיגעלו אחד מהשני, כי זה חוק בחוקי הטבע. אוכלים כל הזמן את אותה גלידה, מקיים ממנה. גם למרות שהיא מאוד טעימה ואוהבים אותה בהתחלה מאוד. אוכלים את אותו סטייק, מקיים. חיים אותו בן אדם 6 חודשים, יום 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 יום, כמו בעלי חיים, מקיים בסוף אחד מהשני. גם אם אתה הכי יפה בעולם והיא הכי יפה בעולם, מקיים בסוף אחד מהשני, כי ככה השם רצה שהעולם יהיה. הוא רצה שאדם ישלוט בתאוות הבהמיות שלו וישתלט עליהם לחלוטין. מותר אסור, מותר אסור, עכשיו מותר, עכשיו אסור. אני שולט ביצרים, לא היצרים שולטים בי. אנשים שאין להם תורה הם 100% בעלי חיים. אוכל מתקיפים, כאשר לא מעניין אותם בכלל. רוצים להגיד משהו, אומרים. רוצים לפגוע ממישהו, פוגעים. הכל, שום חשבון, אין דין, אין דיין, אין יראת שמיים, אין כלום. איך אמר אברהם אבינו? אמרתי, אין יראת אלוהים במקום הזה והרגוני. אין פה יראת השם. אם אני אגיד לכם שזו אשתי, תוך דקה תרצחו אותי. ואני אמרתי, על מי אברהם אבינו אמר אין כאן יראת אלוקים? מצרים, אבימלך זה יצחק. שומעים? אומר להם,
תגידי שאת אחותי. למה? כי אם ידעו שאת אשתי ואת כל כך יפה, מיד יקחו אותך למלך. המלך יגנוב אותך, אבל הוא יתברר לו שאני בעלך, מה הוא יעשה? ישלח סוכנים לרצוח אותי בלילה. מה למדים מכאן? שהעובדי אלילים, הרוצחים, אך השפלים בהיסטוריה, שהשתחוו לכבשים ולאגם, לנילוס, לנהר הנילוס, השתחוו למים, השתחוו לפסלים, השתחוו לכבשים, רוצחים, נואפים, כל מה שאתה רק רוצה, לא ייגעו באישה נשואה. יהרגו את בעלה כדי שהיא תהיה אלמנה ואז ייקחו אותה. לא ייגעו באישה נשואה. ובעולם שלנו יש אנשים עם כיפה ולפעמים גם זקן שהלכו עם נשים נשואות. אישה ששייכת למישהו, יש לה ילדים, נואף עם אישה נשואה, למרות שכתוב בתורה ששניהם עונש מוות נוראי וקרד ומה שאתם רק רוצים. 10 דקות הנאה פה ושם, תחבר את כל ההנאות שהיה להם, לא מתקרב בסוף אפילו לשבוע הכל ביחד. מיליונים של שנים של סבל נוראי על שבוע שהכל ביחד היה להם כביכול תענוג. מיליונים של שנים של איסורים, איבדו את הכל, מתואבים בעיני השם, כמעט ואי אפשר לעשות על זה תשובה. אשת איש, דוד המלך, דוד המלך מעולם לא חטא, הגמרא אומרת, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. יש לי הרצאה שלמה על זה, תחפש את זה. שומעים מה אמרתי? לכן צריכים להתחיל להתעורר. סתם להתחתן בגלל שמישהי מצא חן בעיניך ויש לה עיניים יפות וגוף יפה, זה לא מחזיק יותר משישה חודשים. להתחתן עם בחור בגלל שהוא נחמד, שרמנטי, עם חיוך קסום, כמה זמן החיוך קסום הזה? בסוף יהיה אחמד קסום. הבנתם? יש בן אדם כזה? שחקן. שחקן? מחילה, שלא ייפגע. לא ידעתי. שומעים? אני רוצה שוב להודות לכם פה בראשון לציון. סיימנו מסע של שבועיים מוצלחים. תודה רבה לכם. לילה טוב ונתראה שוב. כל טוב. ברכה והצלחה. חבר'ה, אני קצת ממהר. אין זמן לברכה לכל אחד.